אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל. יש מיץ ויש גם שפריץ ודג חמוץ ודג מתוק, בצל לבן, בצל ירוק ודיאטה צנון עם מלפפון, גבינת כבשים, גבינת עיזים וקונפייטר מתפוזים. לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול, אוכל, קדימה אוכל. רויטל אדמוני, מה שלומך? בסדר גמור, הכל בסדר? בעניינים? מעולה. עושה סדנאות בישול בריא בבתי ספר, זה נכון? בבתי ספר. דרך החושים. קצת, נכון, לבשל גם, לבשל בריא. יפה. עידו, תגידי, לפני שאנחנו ככה עושים מנה בריאה, היית רוצה להדריך בתנועת הנוער שתגדל? כן. באיזה גיל אפשר להדריך? נראה לי מכיתה י'. ובן כמה אתה היום? אני בן 11. לא עוד הרבה זמן. איזה כיף. יפה. רויטל, מה אנחנו הולכים להכין היום? טוב, היום אנחנו הולכים להכין משהו מאוד מאוד חשוב ובריא. עידו, אתה אוכל קורנפלקס מדי פעם? כן. עם מה אתה אוכל את הקורנפלקס? עם חלב. עם חלב, יפה מאוד. אבי, אתה שותה נס קפה? שותה. לפעמים? עם מה? אתה שותה? חלב. יפה מאוד. אז פרה, אנחנו- מה שותה? מים. נכון. אז אנחנו הולכים היום להכין חלב שקדים. אתם יודעים, יש שחושבים, טוענים שחלב פרה בריא ויש בו סידן, יש בו סידן, סידן לא מתעכל בעד. חלב עזים אבל יותר טוב מחלב פרה, נכון? או שגם לא? זה פחות, חלב מן החי פחות בריא. את טבעונית אבל, מה אני בכלל מדבר איתך על חלב? נכון, אבל אנחנו נלמד היום חלב שהוא מאוד מאוד בריא, חלב שקדים. 2 דקות הכנה יכול להספיק ל3 ימים במקרר, קל להכנה ומאוד מאוד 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 בריא. יש לי כאן שקדים שהשריתי אותם במים, נשפוך את המים. למה אני משרה אותם במים? כדי שהם יהיו יותר רכים וקלים לעיכול. בטחינה, הבנתי. כן, וקלים גם לעיכול. בכלל, אני יכול להגיד לך שאני לא טבעוני, ואצלי במסעדה אני משתמש בהמון שקדים, ואני גם עושה חלב שקדים. מעולה. באחד מהקינוחים, באמת, באמת. יפה מאוד. כן. אז אנחנו מודדים כוס שקדים. אגב, אם אין אוקיי. כוסות כאלה, אפשר פשוט כוס חד פעמית. אוקיי. ועל כל כוס שקדים אנחנו שמים 3 כוסות מים. אוקיי. אוקיי, אז הנה אחת. תמרים אני רואה פה. כן, כדי שהחלב שקדים ככה יהיה לנו מתוק וטעים. אז שים לנו באמת תמרים, אלה תמרים מסוג מג'ול, גדולים, בשרניים, טעימים. ואנחנו נוסיף כדי שלחלב יהיה גם טעם של וניל. אוקיי. אנחנו נוסיף תמצית וניל טבעית אורגנית, אוקיי. אוקיי? לא רגילה שקונים מהסופר. אנחנו נוסיף תמצית וניל. ואת כל זה אנחנו טוחנים. מוכן? מוכן. עידו, אתה מוכן? כן. מתחילים. מעולה. אז כמו שאתה רואה, יש לנו כאן ממש נוזל לבן כמו חלב. אתה יודע שחלב פרה, חוץ מזה שיש את העניין עם הסידן, כן נספג, לא נספג בעצמות, הוא גורם להרבה לך. נכון. חלב השקדים פותר את העניין הזה. גם מי שרגיש ללקטוז, זה יכול להיות פתרון נהדר. מה שאנחנו הולכים לעשות, יש לנו כאן נוזל לבן שבאמת נראה כמו חלב, אבל יש גם את החתיכות של השקדים שחתכנו, ואנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים חלב חלק ונוזלי. אז אתה מחזיק את שקית הבד, אנחנו לוקחים שקית בד שאפשר לקנות בכל חנות. אנחנו שופכים פנימה, כן, הוא מחזיק, הוא נהדר, יפה מאוד. ועידו, אתה הולך לסחוט את זה. עידו, אתה מבשל בבית? מה? דגים. דגים? איזה יופי. ילדים דווקא לא כל כך... אתה אוהב דגים? אתה אוהב דגים? כן. כאילו ילדים תמיד אומרים לי פיצה ופסטות ושוקולד, ודגים זה מקסים. אני מת על דגים וזה גם מאוד בריא. אז אנחנו סוגרים את שקית הבד בצורה כזאת. אוקיי, רגע רק נזיז את הבלנדר שיהיה לנו נוח לעבוד. מעולה, מצוין. יש כאן שרוך, אנחנו פשוט סוגרים. ושים לב, לתוך כוס המדידה. זה טריק נחמד. סוחט, בבקשה. יפה מאוד, בסדר, גם עם נוזל לא נורא, חלק מהעניין. יפה מאוד, מצוין. זה כמו שעושים גבינה. סוג של, אבל כן. אנחנו עושים חלב שקדים. שקדים. נכון. שים לב שבתוך שקית הבד נשארות החתיכות של השקדים. אפשר לעשות מזה אחר כך, לא זורקים את זה. לא זורקים. אפשר לעשות מזה אחר כך כדורי שוקולד, אפשר להוסיף את זה לעוגיות. האמת שזה גם אחלה בעוגות פחושות. בדיוק, להוסיף את זה גם במקום הקמח, זה עוזר. נכון. מצוין, סיימנו, יפה מאוד נניח את זה כאן. ואת החלב שקדים הזה אנחנו שופכים לכוס בצורה כזאת. אפשר לשתות את זה ככה. אני רוצה לתרום מזה. אפשר להוסיף את זה לקורנפלקס, אפשר לתה. זה טעים? כן, זה טעים מאוד, וזה מאוד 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 בריא.
לארוחות הבוקר עם מקום מה בריא באמת בשקדים? וואו, בשקדים יש הרבה סידן, הרבה ברזל. חשוב מאוד, כמו שאמרתי, חשוב, כמו שאמרתי, לשרות את השקדים לפני. אני השרתי אותם לילה לפני, לא צריך להשקיע בזה יותר מדי, פשוט לפני שהולכים לישון, שמים את זה במים. כמו שאמרתי, חלב השקדים במקרר 3 ימים, שומר על עצמו. ומה שמאוד טעים, גם בחודשי הקיץ החמים, זה אני מאוד אוהב, אפשר טיפה להמתיק את זה. קרח, ננה טריה, זה משקה נפלא. עידו, אתה יכול לקחת את האמנה, לחזור למקום. רויטל אדמוני, אתה עושה לי את הטבעונות קצת יותר נחמדה. בבקשה. באמת. עוד רגע, נגיע למנה השנייה שלנו.